חולין דף ז', מתחילים בעזרת השם, דף ו עמוד ב', 12 שורות מלמטה. העיד רבי יהושע בן זיירוז, בן חמיב של רבי מאיר, לפני רבי. מה הוא העיד? על רבי מאיר שאכל עלה של ירק, שגדל בעיר בית שאן, והוא לא הפריש על זה מעשרות, מכיוון... שהוא סבר שבית שאן לא נחשב ארץ ישראל, אותו מקום שלדעתם היה בית שאן, שהם קראו לו אז בית שאן, זה לא היה חלק מארץ ישראל, ומכיוון שכל מה שבכלל צריך להפריש תרומות ומעשרות מירק זה מדרבנן, אז דבר שבארץ ישראל הוא חייב רק מדרבנן, בחוץ לארץ פטורים לגמרי מלאסר אותו. אז מכיוון שבית שאן לדעתו זה חוץ לארץ וירק ואפילו בארץ ישראל נותנים ממנו מעשה רק מדרבנן, אז הוא פשוט לא הסר את הירק של בית שאן. על סמך העדות הזאת, והתיר רבי את בית שאן כולה על ידו. הוא פסק שבית שאן לא נחשב את ארץ ישראל. כמובן בית שאן, מה שקראו פעם בית שאן. חברו אליו אחיו ובית אביו של רבי, אמרו לו, מקום שאבותיך ואבות אבותיך נהגו בו איסור, אתה תנהוג בו היתר? הרי אבותיך ואבות אבותיך כולם היו נשיאים גדולי ישראל והם נהגו שבית שאן נחשב ארץ ישראל איך אתה בא ואומר להתיר ולומר שהוא לא נחשב ארץ ישראל? דרש להם מקרא זה שנאמר על חזקיה המלך, מלך יהודה וחיטת נחש הנחושת אשר עשה משה הוא שחק וזרה לרוח את אותו נחש נחושת שמשה רבינו העמיד באותם זמנים שעם ישראל היו במדבר, שבאו אליהם נחשים והיו הורגים בהם. אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, שיעשה לו שרף, נחש, מנחושת, ישים אותו במקום גבוה, כל אחד יסתכל על הנחש ללמעלה, ואז הוא אוטומטי ייזכר בבורא עולם, ואז הוא יירפא. במשך מרוצת הדורות, אנשים הסתכלו על נחש הנחושת, כמו דבר מהתקופה של משה רבינו. אבל כשעם ישראל התחילו לעבוד עבודה זרה, אז... נחש הנחושת נכנס לרשימה של העבודה זרה. חזקיה המלך ראה שאנשים נכשלים בעבודה זרה, הלך, טחן את הנחש הנחושת וזרה אותו ברוח. כי עד הימים ההימה, עד שהוא כיתת את נחש הנחושת, היו בני ישראל מקטרים לו. והוא הלך ובאמת כיתת את הנחש הזה ויקרא לו נחושתן, שזה מלשון סתם חתיכת נחושת, לגנאי. איך עשה יחזקיה המלך דבר כזה, תשאלו. אפשר בא עשה ולא ביערו. בא יהושפט, הבן של עשה, ולא ביערו. ביאר, למרות שהם כן ביערו עבודה זרה שהתפשטה בדור, בדורם. למה באמת הם לא ביערו את נחש הנחושת? והלא כל עבודה זרה שבעולם, עשה ויהושפט ביערום. אלא, מקום הניחו לו אבותיו להתגדר בו. יש פה לשון רש"י, אה, השורה הראשונה. מקום הניחו כשיבואו בנינו אחרינו אם לא ימצאו מה לתקן במה יגדל שמם. זאת אומרת שיכול להיות מצב כזה שלא מתקנים תיקון למרות שהוא באמת דבר נכון לתקן אותו. אף אני מקום הניחו לי אבותיי להתגדר בו שאת בית שאן אני מוציא מהתחום של ארץ ישראל. מכאן לתלמיד חכם שאמר דבר הלכה שאין מזיכין אותו, לא מבדילים אותו מהשמועה שלו, לומר שהוא טעה ולומר לו שיחזור בו. ואמרי לה, שתמיד חכם אומר דבר הלכה, אין מזניחים אותו. מה ההבדל? מזניחים, לשון משקצים, לא לשקץ את דבריו. ואמרי לה, אין מזכיחין אותו. דהיינו, לא אומרים שהוא היה זחוח. שמתוך הגאווה שהייתה לו, הוא לא הקשיב כמו שצריך לדברי רבו, ולכן הוא לא קיבל את הדברים נכון, אלא מקבלים את מה שהוא אומר שזה דברים נכונים. מאן דאמר מזיכין, כדכתיב, הפסוק אומר, ולא ייזך החושן, לא ינתק החושן. רואים שזה גם לשון של שכחה או של הסרת שמועה מבן אדם, לומר לו שיפסיק לומר אותה, מלשון ייזך. ומאן דאמר אין מזניחין, מזניחין, איפה הלשון מזניחין? דכתיב, הפסוק אומר, כי לא יזנח לעולם השם, לא יזנח, לא ייטוש. ומאן דאמר אין מזכיחין, דתניא משרבו זכוכי הלב, גבוהי הלב, רבו מחלוקות בישראל. שואלת הגמרא, מה אתה אומר שבית שאן לא נחשב ארץ ישראל? מתקיף לה יהודה בריידר רבי שמעון בן פזי. ומאיקא למאן דאמר דבית שאן לאו מארץ ישראל היא. ואכתיב הפסוק אומר, ולא הוריש מנשה את בית שאן ואת הכפרים הסמוכים, את בנותיה, הוא לא הוריש אותם. וגם את הענך, ואת בנותיה הוא לא הוריש. אז זאת אומרת, זה היה חלק מארץ ישראל. מנשה קיבל את החלק הזה בחבל ארץ שלו, אבל בכל זאת הוא לא הוריש את התושבים שם, הוא לא... הרג אותם, לא כבש אותם, אלא הוא השאיר אותם בשביל שהם יתנו לו מס, מס עובד. הם היו יושבים ביניהם, אבל בכל אופן מה רואים? שזה כן היה חלק מארץ ישראל. זה, זה כבשו את המקומות האלה בזמן יהושע, אבל בסופו של דבר הם לא סילקו משם את האנשים, אלא השאירו אותם בשביל לקבל מהם את המס. אומרת הגמרא, השתמיתי, ליהודה ברידי רבי שמעון בן פזי, שהוא שאל את השאלה, הרי כן רואים שבית שאן היה חלק מארץ ישראל, הדה אמר רבי שמעון בן אליקים משום רבי אלעזר בן פדת, שאמר משום רבי אלעזר בן שמוע. מה הוא אמר? הרבה כרכים כבשום מולי מצרים. כשעלו בזמן בית ראשון, כבשו הרבה ערים וכרכים, אבל בזמן בית שני, ולא כבשום מולי בבל. בזמן בית שני, כשעלו כשחז... עם עזרא הסופר, לא כבשו את אותם המקומות. עכשיו, למה צריך לכבוש אותם שוב כדי שיהיה להם קדושת ארץ ישראל? וכסבר, קדושה ראשונה שהתקדשה ארץ ישראל בזמן שכבשו אותה על ידי יהושע, קידשה רק לשעתה לאותה שעה של בית ראשון. מרגע שנחרב בית המקדש הראשון ועם ישראל גלו מארץ ישראל, בטלה הקדושה מכל אותם המקומות, ואין בהם יותר קדושת ארץ ישראל. והיא ניחום. עכשיו, כשבאו בזמן של עזרא הסופר לבנות את בית שני, כבשו שוב חלק גדול מארץ ישראל, ואז זה קיבל שוב את הקדושה של ארץ ישראל, אבל את המקומות כמו בית שאן, הם השאירו אותם בלי קדושת ארץ ישראל. מה היה העניין בזה? מה היה הטעם? כדי, והניחום, כדי שיסמכו עליהם עניים, שיוכלו לקבל בזה מתנות כהונה מהשדה הזאת בשנת שביעית. בשנת שביעית הרי כל השדות הם הפקר ואז כולם באים ולוקחים את הפירות ואת התבואה מהשדות האלה והעניים לא מקבלים לקט שכחה ופאה כי מדבר שהוא כולו הפקר לא מפרישים לקט שכחה ופאה בשנת שביעית מאיפה יהיה לעניים לקט שכחה ופאה שזה שלושת מתנות, שלושת מתנות העניים שהתורה נתנה להם אה, בכל מיני צורות לא ניכנס כרגע בדיוק לפרטים אבל זה מתנות כהונה שהבעל השדה חייב להפריש לעניים אבל רק אם הוא לא הפקיר את השדה אבל מאיפה הם יקבלו את הלקט שכחה והפאה שלהם? זה השאירו להם מקום מסוים בארץ ישראל שלא התקדש בגלושת ארץ ישראל ולכן הוא גם לא מופקר בשנת שביעית ובכל זאת ייתנו להם לקט שכחה ופאה. למה אם כן, אם זה לא מארץ ישראל, חייבים בכלל להשאיר לקט שכחה ופאה? מכיוון שחכמים גזרו מדרבנן שגם שם ייתנו לקט שכחה ופאה לכן השאירו את אותם המקומות. אחרי שיצאו מב... מארץ ישראל, אחרי חורבם את המקדש השני כבר ודאי לא בטלה הקדושה מארץ ישראל. כל אותם המקומות שכבשו בזמן בית שני, הקדושה שלהם נשארה עד היום הזה. אמר לרבי ירמיה לרבי זרע, והרבי מאיר, עלי בעל מה הוא דאכיל. סך הכל הוא אכל אכילת ארעי. וזה מותר אפילו בארץ ישראל, למה צריך להגיד שבית שאן זה חוץ לארץ? בשביל שיהיה מותר לו לאכול את העלה הזה בלי מעשר. אמר ליה, מהגודח ליה. זה היה אחרי שכבר אגדו את העלים האלה. בשביל לשווק את זה לשווקים, אז זה כבר כן מתחייב בתרומות ומעשרות, זה נקרא אכילת קבע. ותנען ותנע, ירק הנאגד, ממתי הוא מתחייב? במעשרות משיהיה הגד, ואז כבר אסור לאכול ממנו אפילו אכילת ארעי. שואלת הגמרא, מי אמר לך שזה שהוא אכל מהעלה, זה בגלל שהוא סבר שבית שאן זה חוץ לארץ? ודילמה, לבא הדעתי אולי הוא שכח לתת מזה מעשרות. עונה הגמרא, זה לא יכול להיות. אשתא, בהמתם של צדיקים אין הקדוש ברוך הוא מביא את הכלה על ידיהם, שהבהמות יאכלו דבר שהוא אסור. צדיקים עצמם, לא כל שכן שהקדוש ברוך הוא לא מביא את הכלה על ידיהם, אז לא יכול להיות שהוא אכל דבר בלי להסר אותו. שואלת הגמרא, ודילמה איסר עליהם ממקום אחר. זה שאתה רואה שהוא אכל מהעלה, זה עדיין לא אומר שהוא לא נתן על זה מעשרות. אולי הוא אמר שהפירות שיש לו במקום אחר, הם יהיו מעשרות על העלה הזה. עלים שיש לו במקום אחר, בבית, פינה, הם יהיו... יקבלו את הקדושת מעשר ו... וזה יהיה לו מותר, זה כאילו יהיה מעשר בשביל זה. אומרת הגמרא, לא נחשדו תלמידים, חברים, לתרום שלא מן המוקף. מוקף הכוונה אה, קרוב ונוגע. הם לא נחשדו לא לתרום תרומות מעשרות מפירות שלא נוגעים, לא מחוברים ביחד. למה חוששים? שמא אני עכשיו לוקח את הפירות האלה, רוצה לאכול אותם. ואז אני אומר שפירות שיש לי בבית, הם יהיו התרומות המעשרות של זה. וזהו, ואז אני אבוא, אוכל מהפירות, יבוא לאותו מקום, אני אראה שבכלל אין שם את הפירות ההם, הם נעבדו, התקלקלו. אז יימצא שאכלתי חלילה, תבלים שלא הופרשו מהם תרומת ומעשרות, לכן תקנו חכמים, לכן חכמים, החברים החמירו לא לתרום שלא מן המוקף, למרות שמעיקר הדין זה מותר, לסמוך על פירות שנמצאים במקום מרוחק יותר, ועל סמך זה לאכול פירות במקום אחר, שלומר שאלה יהיו המעשרות של אלה. אבל לא יכול להיות שככה הוא באמת עשה, כי הוא היה חבר. שואלת הגמרא ודילמה, נתן עיניו בצד זה, והוא היה לו ערימה של עלים, הוא אמר, הוא קבע את העיניים והוא החליט על העלים מסוימים שהוא רואה כעת, הם לא נמצאים במקום אחר, הוא רואה כעת, הוא אמר עליהם, קבע אותם שהם יהיו המעשר, והוא אכל בצד אחר שהם יהיו עכשיו מתוקנים, ויהיה מותר לאכול מהם, ואכל בצד אחר, אמר לי, חזימן גברא רבא דקמא סעידא ליה. זה הרי רבי יהושע בן זירוז, הוא זה שהעיד. והוא ראה שרבי מאיר, כשהוא אכל את העלה, הוא בדק טוב והוא התברר לו שזה שהוא אכל את העלה זה לא בגלל שום סיבה אחרת, אלא בגלל סיבה אחת ויחידה, כי לדעתו בית שאן זה לא ארץ ישראל. מהי בין בהמתן של צדיקים, שאנחנו אומרים כבר כמה פעמים שהקדוש ברוך הוא לא מביא את הכלה על ידיהם. רבי פנחס בן יאיר, אבא כעזי לפדיון שבויים, צבא חשובה, הלך ממקום למקום כדי לעזור לאדם לצאת מבית האסורים, לפדות את השבויים. פגע בי בגיני נהר, בדרך הוא נפגש בנהר שהיה נקרא גיני, שיצר לו, אותו מלעבור. אמר לי, גיני, חלוק לי ממך ואעבור בך. נו, אני צריך לעבור, למה אתה ממשיך להזרים פה מים? תחלק ותיתני לעבור. אמר לי, אז ענה לו. מי ענה לו? תוספות פה אומרים. שם השר של ים משיב לו כך, השר של הים. אי נמי, הסבר נוסף, רבי פנחס היה מחשב בליבו שכך היה מניח מלחלוק לו. זאת אומרת, הוא ראה שהוא מסרב מלהיבקע, מליפ... מל... אז הבין רבי פנחס שכנראה זה מה שהוא התכוון, אם הוא היה יכול לדבר, היה... הנהר היה אומר לו את המשפט הזה. בכל אופן... או לא, אמר לי, אתה הולך לעשות רצון קונך בשביל לפדות שבויים? ואני גם הולך לעשות רצון קוני, הוא גזר עליי שאני אזרום. אני, אתה, ספק עושה ספק אי אתה עושה. לא בטוח שתצליח באמת לפדות את השבויים. אז זה לא בטוח שתקיים את המצווה. אבל אני ודאי עושה, בזה שאני זורם. אמר לי, עם מי אתה חולק? גוזרני עליך שלא יעברו בך מים לעולם. המהרש"ם מסביר שאומנם אתה, הנהר, בטוח תקיים את המצווה, ואני רק ספק. הספק שלי יותר חשוב מהוודאי שלך, כי אני מצווה ועושה, ולכן ה... ה... הצ... זה ש... שגם יש לי בחירה לעשות או לא לעשות, החשיבות של המעשים שלי יותר גדולים גם על ספק, מאשר המעשים שלך בצורה של אפילו ודאי. כי אין, אין לו בחירה. כמו שאנחנו באמת רואים, שברגע שרבי פנחס בן יאיר ירצה לגזור עליו שלא יעברו במים לעולם, אז הוא לא יוכל יותר לעשות רצון כאן, או למה? מה? הרי זה... ככה הקדוש ברוך הוא גזר עליך, לא? התשובה היא לא, אין לו בחירה. אם מחליטים שהוא יזרום הוא זורם, מחליטים שהוא לא יזרום הוא לא זורם. לכן הבחירה שיש לרבי פנחס בן יאיר היא כל כך חשובה, שהיא קודמת לוודאות של המעשים של הנער הזה, שהוא ודאי יזרום, אבל זה לא יהיה על ידי בחירה. טוב, באמת חלק לי, נחלק נהר גיני. ואז רבי פנחס בן יאיר עבר. אבה הוא גברה דאבה דארי חיתה לפסחה. היה שם איזה יהודי שסחב איתו חיטים שמורות בשביל פסח, לשמור עליהם שלא יירטבו, כדי שיהיו טובים למצות, שלא יחמיצו. אמר לך, לא כלי נעמי להי, דבמצווה כעסיק. תחלוק לו, ליהודי הזה שסוחב את החיטים למצות, כי הוא גם עסוק במצווה של מצות. חלק לי, הווה ההוטה היא הדלווה בעדיי, הוא היה איזה ישמעאלי שגם כן התלווה אליהם. אמר לי חלוק ליה נמי להי, לישמעאלי הזה גם תחלוק. למה? דלולי מה כך עושים לבני לוויה? ככה היהודים עושים לאנשים שמלווים אותם, משאירים אותם ככה תקועים בצד השני של הנהר? אז תחלוק לו גם, שלא יהיה חילול השם. חלק לי, אמר רבי יוסף כמה נפיש גברא ממשה ושיטין ריביבן איזה כוח יש לרבי פנחס בן יאיר יותר ממשה רבינו ושישים ריבו של עם ישראל? למה? דילואתם, בזמן קריאת ים סוף, חד זימנה. פעם אחת נקרא ים סוף, לא יותר. ואחת? תלת הזימנה. שלושה פעמים הנער נקרא. פעם אחת לרבי פנחס, פעם שנייה לבן אדם שסחב את החיטים, ופעם שלישית לאותו ישמעאלי. אומרת הגמרא, ודילמה הכנה מחד הזימנה. אולי גם כאן זה היה רק פעם אחת. רש"י מסביר, אלא מתיירא היה, רבי פנחס, שלא יחזרו המים וישטפו השניים. והיה מדבר עליהם שימתין להם מהנהר. זאת אומרת, אולי הוא, הוא, הוא ביקש מהנהר, אחרי שאני עובר, אל תעשה מה שים סוף עשה, שהוא ככה שטף את כל המצרים בתוכו אחר כך. לא, אתה תחכה עד שכולם יעברו. אולי הוא מתכוון להגיד לו, שיחכה, לא יתכוון להגיד לו, תיקרא עוד פעם, תיקרא עוד פעם. אז הוא אומר את הגמרא, טוב, אתה צודק, אפילו אם זה ככה, תראה כמה גדול, אלא תראה כמה גדול כוחו כמו משה ושיטין רבבן, זה לא מספיק. הוא גדול כמו משה רבנו ושישים ריבו עם ישראל, שצליח לקרוא את נהר גנאי. טוב, המשיך רבי פנחס בן יאיר בדרך, הכלל לאהוא השפיזה, הגיעה לאיזשהו פונדק, בית מלון. רמו לאיסהרי לחמרי, הביאו שעורים למאכל החמור. לא אכל, החמור לא הסכים לאכול. חבטין הוא, ניפו את זה בנפ"ם, חשבו שזה לא מספיק נקי בשבילו. לא אכל בכל זאת, נקרינו, סילקו קצת את האבנים ביד. גם כן לא אכל. אמר לו רבי פנחס, אני חושב שאני יודע למה הוא לא אוכל הרב, חמור, דילמה, לא מאסרן, אולי לקחתם את התבואה, את השעורים האלה מעם הארץ, שהתבואה שלו נחשבת כמו דמאי, שזה ספק, אולי הוא לא ייסר אותם. ולכן חייבים לתת מזה מעשרות שוב. אסרין הוא, באמת נתנו מזה מעשרות ואכל. אמר רבי פנחס לאותם בעלי הפונדק. ענייה זו, שהיא תלויה באחרים, לכן היא נקראת ענייה, כי אין לה משלה כלום, ענייה זו, החמור, הולכת לעשות רצון קונה, ואתם מאכילים אותה תבלים? למה לא נתתם מעשר לפני זה? בכל אופן רואים שהחמור של... של רבי פרחס בן יאיר, בהמתם של צדיקים, הקדוש ברוך הוא לא נותן להם לאכול דבר שאינו מאוסר, דבר שאינו מתוקן. תכף נראה מה באמת הבעיה ב להביא את התבואה הזאת לחמור. שואלת הגמרא, ממחייבה? מה, צריך להסר תבואה שבאים לתת לבהמה? ואטננה לוקח, אדם שלוקח תבואה של דמאי או פירות של דמאי לזרע על מנת לזרוע את זה באדמה. ולבהמה, לתת למאכל בהמה, וקמח לאורות, כדי לאבד בזה אורות, ושמן לנר, ושמן לסוך בו את הכלים, פטור מהדמאי. אז אם כן, מכיוון שהשעורים האלה נתנו אותם לחמור, זה הרי פטור מדמי, אז למה באמת היא לא אכלה? אומרת הגמרא, אטאם, האטמר עלה, אמר רבי יוחנן, לא שנו, שאם זה מיועד לבהמה לא צריך לצאת מזה מעשר, אלא שלקחן מתחילה לבהמה. זאת אומרת, כל הייעוד של השעורים האלה, כשלקחו אותם, היה לשם בהמה. אבל אם לקחן מתחילה לאדם, אם נלקחו בהתחלה לאדם, ורק אחר כך החליטו, ונמלח עליהם לבהמה, אחרי זה בא לפה רבי פרחס בן יאיר, והחמור העב, אז החליטו לתת לו מהשעורים שהיו מיועדים בהתחלה לאדם, אז חייב להאסר. וזה באמת מה שהיה פה במקרה שלנו, שאותם השעורים היו מיועדים בהתחלה לאדם, מכיוון ש... הגיע פה אורח חשוב, רבי פנחס בן יאיר, והיו צריכים להאכיל את החמור של רבי פנחס בן יאיר, אז לכן לקחו מאותם עשה הורים שבהתחלה היו מיועדים למאכל אדם, ואת זה כן היו צריכים להאסר. ועתניה גם הברייתא ככה אומרת, הלוקח פירות מן השוק לאכילה של אדם, ונמלח עליהן, התחרט והוא החליט לתת את הפירות לבהמה, הרי זה לא ייתן, לא לפני בהמתו ולא לפני בהמת חברו, אלא אם כן איסר מהם לפני כן מעשרות. ההמשך של הסיפור, שמע רבי, רבי הקדוש, שהגיע פה רבי פנחס בן יאיר, נפק לאפי, הלך לקבל את פניו. כשהוא פגש אותו, אמר לי, רצונך עשה עוד אצלי? אתה מוכן לבוא לאכול אצלי? אמר לו, אין, כן, אני מסכים. צהבו פניו של רבי, הוא שמח שמחה יתרה, בגלל שרבי פנחס בן יאיר היה מפורסם שהוא לא אוכל אצל אחרים אף פעם. אמר לו, אז רבי פנחס בן יאיר ראה שהשמחה שלו היא כל כך גדולה, כי מדומה אתה שמודר, אני מישראל, שמודר הנאה אני מישראל? אתה חושב שאני עשיתי נדר לא ליהנות אף פעם מיהודים? מה פתאום? ישראל קדושים הם, ולכן אני יכול לסמוך על האוכל שלהם. אין לי בעיה עקרונית לאכול מאוכל של אחרים. אני סומך על הכשרות שלהם. הסיבה שבדרך כלל אני לא אוכל, זה מכיוון שיש כאלה, יש רוצה לארח אנשים, ואין לו באמת. ואז הוא נותן ממה שאין לו. ויש שיש לו, באמת רווח גדול יש לו, אבל יש לו צרות עין, ואינו רוצה לתת. וכתיב, אל תלחם את לחם רע עין, אל תשב סעודה. לחם זה הכוונה לשון של סעודה, כי אם איי, וישבו לאכול לחם, לחם זה הכוונה לשון של סעודה. אל תאכל לחם, אל תאכל סעודה עם לחם של אדם שעין שלו צרה, עין שלו רעה. למה? וגם אל תיטב למטעמותיו, אל תרצה את המטעמים שלו. למה באמת? כי כמו שער בנפשו, כן הוא. מסביר רש"י, כי כמו שער, כאילו אתה פותח שער בבטנו. אולי זה סוג חלל מסוים שאתה מונע ממנו לאכול. ויש אומרים, שער זה לשון מרירות. כמו כתאנים השוערים, הכוונה תאנים מרים. זאת אומרת, אתה נותן לו מרירות כזאת בנפשו. אכול ושתה יאמר לך, וליבו בא לימך. הוא באמת אומר לך, בוא תאכל, בוא תשתה, אבל באמת הוא לא מעוניין שאתה תאכל. הוא לא מעוניין שאתה תשתה, הוא רוצה שתגיד, לא תודה, לא, אני דווקא שבע, אני דווקא לא צמא. אז לכן, מאדם כזה לא כדאי לאכול. לכן אני בדרך כלל לא אוכל, כי אני לא יודע, אנשים אין להם ורוצים לתת לי, או שיש להם והם לא רוצים לתת לי. לא אוכל אצל אף אחד, אבל אצלך ודאי שאני אוכל. ואתה? ואתה? רוצה לתת לי, זה אני בטוח, וגם יש לך, אתה עשיר גדול, מיה, בכל זאת, אשתא מסרהיבנה. עכשיו אני מאוד ממהר. במילתא דמצווה קטרחנה, אני עכשיו עוסק בפדיון שבויים. כי הדר נא אתי כשאני אחזור ואני אבוא, אז אייל נא לגבך, אני אבוא לבקר אותך. אולי, אז אני אוכל. כי אתה. שבאמת הוא חזר מהמצווה של פדיון שבויים, רבי פנחס, והוא בא לבית של, רב... של רבי הקדוש, הוא בא עכשיו מכניסה אחרת. יתרמי, משמיים סיבבו, אל באהו פיתחה, דאבו קיימן בי, קודנייתא חיברתא. הוא... שבאותו פתח היו קיימים פרידות לבנות. פרידות לבנות? אה, זה כבר משהו אחר. אמר בפנחס בן יאיר, מלאך המוות בביתו של זה. הרי הפרידות הלבנות כשהן נותנות מכה, המכה לא חוזרת. זה רק עבודה של מלאך המוות. כשבן אה, אדם מקבל מכה בדרך כלל, אז הוא יכול לרפא ממנה. המכות של הפרידה הלבנה, כשהיא נותנת ביתה, אז המכה שההוא מקבל, או המוות אם הוא מת, זה משהו סופי. מלאך מוות בביתו של זה ואני אסעוד אצלו, לא רסקי. שמע רבי, שרבי פנחס בן יאיר פה, נפק לאפי. והוא בא לקבל את פניו, והוא שמע שהוא ככה אה, לא מוכן בשום אופן עכשיו לבוא ולאכול כאן בגלל שיש כאן פרידות לבנות. אמר בסדר, בשבילך אני מוכן להוציא אותם מהבית. אני אוציא אותם מהבית, העיקר בוא תאכל כאן. אמר לי, מזבנינה לו, אני מוכר אותם. מה? אמר לי, ולפני עיוור לא תיתן מכשול. מי שיקנה את זה, אתה מכשיל אותו, אתה לא יכול להכשיל בן אדם אחר. אמר לו, אתה יודע מה בסדר, מפקר נא להו, אני אשלח אותם ליערות, יפקיר אותם. אמר לו, מה מפשטי זייקה, כשהם יהיו בלי בעל הבית הם יזיקו הרבה יותר, אתה לא יכול לשלוח אותם ככה ליערות. אמר, עקר נא להו, אני אחתוך להם את הפרסות של הרגל, יש להם ברגל כאלה פר... פרס... פרסאות שהן מאוד קשות, שהם אלה ש... שהבעיטה, הם נותנים את הביתה, הם אלה שבאמת מזיקות מאוד, אני אעקור להם את הפרסה הזאת, הפרסה הקשה הזאת. היא כצער בעלי חיים, אתה מצייר אותם. ומאוד, אה, זה מאוד כאב בשבילהם, בשביל הפרדות האלה. אמר, קטיל נעלו, אתה יודע מה, אני ארוג אותם, בלי צער בעלי חיים. אני ארוג אותם מטעם מהירה. אמר, אז הוא אמר, לא, איך אתה תהרוג אותם? היא קבלת שחית, אסור להשחית סתם אה, דברים טובים. אבל מבטש, כמבטש בית טובה. המשיך רבי להפציר ברבי פנחס בן יאיר מאוד הרבה, אבל שום דבר לא עזר. גבה טורא בעיניי כמו אר גדול שהיה ביניהם שלא היה אפשר לגשר. כשרבי ראה את הדבר הגדול הזה, איך משמיים סיבבו, שבדיוק רבי פנחס בן יאיר ייכנס בפתח שיש שם פרידות לבנות כדי שלא יבוא ויאכל ממנו, אז הוא הבין, הנה, רבי פנחס בן יאיר כל כך נזהר לא לאכול משל אחרים אף פעם, ומשמיים עוזרים לו לא לאכול משל אחרים. בחר רבי ואמר, מה בחייהם כך? מסביר רש"י. בחייהם של צדיקים כך נותן הקדוש ברוך הוא ליבו על תאוותם שלא להעבירם לא על דעתם. מה פירוש? שגרם הדבר שנכנס בפתח הפרידות כדי שיפרוש ולא יעבור על דעתו הראשונה שאין דעתו ליסוד משל אחרים כדי לקמן שהוא אף פעם לא היה אוכל אצל אחרים. כל כך הם גדולים בחייהם במיתתם של הצדיקים על אחת כמה וכמה שהם, שהם מאוד מאוד גדולים, במיתתם יותר מבחייהם, שנאמר, יש פסוק שמוכיח שהצדיקים במיתתם גדולים יותר מאשר בחייהם. הפסוק הזה עוסק אחרי פטירתו של הנביא אלישע, שנה אחרי שהוא נפטר. התקיימה איזושהי הלוויה של איזשהו בן אדם, הוא היה בן אדם רשע, ובאמצע שהמלווים ליוו אותו למנוחתו האחרונה, לקבורה. פתאום הגיעו לשם גדודים של מואב. הגדודים של מואב, הם היו, אנש... היו כאלה גדודים שמפעם לפעם היו באים לבזוז יהודים, וזה היה ממש סכנה. כיוון שראו את הגדודים האלה, מהר כולם מלווים ברחו. ברגע שכולם ברחו, הם, הם הניחו את, ה... את הנפטר, שלא יכול לברוח, בתוך הקבר של אלישע. זה מה שהפסוק פה אומר. ויהי הם קוברים איש, איזשהו בן אדם, בן אדם רשע, והנה יראו את הגדוד של המואבים. וישליכו את האיש בקבר אלישע, עדיין הוא סמוך לקבר, וילך, הוא התגלגל, הנפטר, ויגע האיש בעצמות אלישע. ככה, אלישע לא היה מוכן בשום אופן שיתקרב אליו אדם כזה, שיגע בו אדם כזה, אפילו אחרי פטירתו. ויחי בדרך נס, אותו בן אדם ברגע שהוא נגע בעצמות אלישע, הוא... הוא קיבל תחיית המתים, ויקום על רגליו. ויקום על רגליו. מסביר הרבנו גרשום, האיש שקוברים היה רשע, ולא רצה הקדוש ברוך הוא שיגע בעצמות אלישע, ושיקבר בקרוב לו. ויחיהו קוצ'בריחו שיעמוד ויסתלק מעל אלישע ועמד מקברו ולאחר שעמד מקברו ויסתלק משם מיד נפל ומת וכותב רש"י דיבור המתחיל והיגע ואילו בחייו של אלישע כשרצה לה, להחיות בן השונמית רצה להחיות מת הוא צריך לשום פיו של אלישע על פיו של אותו אחד שנפטר ועיניו של אלישע על עיניו של אותו אחד שנפטר ועוד לבקש רחמים כשהוא היה חי בשביל להחיות מתים הוא התאמץ מאוד אחרי פטירתו רק נגעו בו כבר קיבלו תחיית המתים רואים שבמיטתו של האדם הוא גדול מאשר הצדיקים גדולים מאשר, יותר מאשר בחייהם אומרת הגמרא מי, ש... מי אמר שיש מפה הוכחה שצדיקים גדולים במיתתם יותר מאשר בחייהם אמר לי רב פפא לאבייב ודילמה לקיום מבי ברכת עד אליהו אולי סך הכל זה שהוא הצליח להחיות עוד מת מכיוון שנשאר לאליהו עדיין חוב שאלישע יצטרך להחיות עוד מת כי אליהו הנביא בירך את אלישע שיהיה לו כפול אה, כוח מאשר אליהו הנביא שלאלישע יהיה כפול כוח מאשר אליהו הנביא ומכיוון שככה דכתיב, ויהי נפי שניים ברוחך אליי. עכשיו אליהו הנביא החיה רק בן אדם אחד, אז אלישע היה צריך להחיות שני אנשים, ובינתיים הוא החיה לכאורה רק בן אדם אחד, אז אחרי פטירתו הוא היה חייב להשלים את זה, לכן גלגלו שהוא יחיה עוד אחד, ואולי בשביל זה לא היה ברירה והיו צריכים שזה יתגלגל בצורה כזאת שהוא ייגע בו ואז הוא יחיה. אלישע כבר לא היה בחיים בשביל להחיות את הבן אדם כמו שהוא יחיה את, את הבן האישה השונמית. אז אולי בשביל זה יח... קרה הנס הזה, אבל זה לא אומר שבאמתו הוא היה יותר גדול מבחייו. אומרת הגמרא, לא, זה לא יכול להיות. אמר לי, אי, אחי, אם באמת הוא היה צריך להחיות עוד מת, בשביל להיות כמו אליהו הנביא וכפול מאליהו הנביא, היינו דתניא על אותו מת, על רגליו עמד ולביתו לא הלך. זאת אומרת, הוא סך הכל עמד על רגליו, הלך במקום אחר, ומת אחרי זה שהיה במקום אחר. הוא לא הגיע לביתו, הוא לא באמת נהיה חי. ואם זה היה בגלל הברכה של אליהו הנביא, הוא היה ממשיך לחיות. כי אליהו הנביא כשהוא יחיה, הוא יחיה לגמרי, לא יחיה רק בשביל שיתרחקו ויהיו במקום אחר. אז אם כן, זה לא קשור לברכה של אליהו הנביא, זה באמת הגדולה של אלישע, שבמותו הוא היה יותר גדול מאשר בחייו. אלא, במה יקיים? באמת, אלישע יחיה רק בן אדם אחד, לכאורה. אז במה יתקיים הברכה של אליהו הנביא, שיהיה לו כוח כפול ממנו? כי דאמר רבי יוחנן שריפא צרת נאמן, כשהגיע נאמן והוא היה מצורע, אלישע הצליח לרפא אותו. אז אם כן, זה נקרא תחיית המתים גם. למה אדם שיש לו צרת, הוא נקרא מת? כן, שהיא שקולה כמת, שנאמר על מרים אל נא תהי כמת בזמן שהיה לה צרת. רואים שצרה, מצורע חשוב כמת. דיברנו לגבי הפרידות הלבנות שהיו לרבי באחת מהפתחים שרבי פנחס בן יאיר ראה אותם ולכן לא הסכים להיכנס לאכול בביתו של רבי. התורה קוראת לאותן פרידות לבנות קוראים להם יימים. אמר רבי יהושע בן לוי, למה נקרא שמן יימים? מלשון אימה, שאימתם מוטלת על הבריות. למה כל כך מפחדים מה, מהפרידות הלבנות האלה? ואמר רבי חנינא, הוא היה רופא, מעמי לו שאלני אדם על מכת פרידה לבנה וחיה. בחיים לא היה דבר כזה, שבן אדם קיבל מכה של פרידה לבנה, והוא שאל אותי איך לטפל, ועזר אותי לו, ובסוף הוא באמת אה, חי, וה, והוא חי מזה, זאת אומרת, הוא נרפא. זאת אומרת, משמע מזה שהוא לכאורה מת, אותו בן אדם שקיבל מכה מפרידה לבנה. שואלת הגמרא והכחזינן דחיה, דחיה, אנחנו רואים מציאות שכן אנשים ממשיכים לחיות אחרי שמקבלים מכות מפרידות לבנות. עונה הגמרא, אימה וחיית, לשון נקבה, המכה אף פעם לא מצליחה להירפא. הבן אדם עצמו יכול להמשיך לחיות, אבל אותה מכה שהוא קיבל מהבעיטה של הפרידה הלבנה הזאת, בחיים לא תירפא. שואלת הגמרא והכחזינן דמיצי, אנחנו רואים שזה כן מתרפא לאנשים. עונה הגמרא זה כנראה לא הפרידות הלבנות האלה, כי הפרידות הלבנות של, אה, עליהם אנחנו מדברים, דחיוורן, הן לגמרי לבנות, וגם ריש קראיו, לגמרי, גם הקצה של הרגל שלהם הוא גם לבן. ומה שאנחנו מכירים, הם לבנות אמנם הפרידות האלה, אבל קצה הרגל שלהם הוא לא לבן. מכיוון שדיברנו על רבי חנינא, שהוא היה רופא, והוא אמר שבחיים לא הגיע אליו בן אדם, שהיה קיבל מכה מפרידה לבנה, והמכה נרפאה, עוזבים עוד אמרות של רבי חנינא. אמר רבי חנינא על הפסוק אין עוד מלבדו, הפסוק אומר אין עוד מלבדו. אמר רבי חנינא ואפילו כשפים אין להם כוח מלבדו. מסביר רש"י, אינן מלבדו כלומר שלא מדעתו, שאם אין גזרה מלפניו של הקדוש ברוך הוא, אין מרין לו לאדם. זאת אומרת שאין באמת שום כוח מלבדו של הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו ואפילו כשפים. מספרת הגמרא ההיא הייתתה, הייתה מכשפה. דאווקא מהדרה, הייתה טורחת למשקל עפרא מתותי קרעי דרבי חנינא. היא ניסתה לקחת עפר מתחת הרגליים של רבי חנינא בלי שהוא ירגיש, היא רצתה להמעיט אותו בכשפים. כשהוא גילה את זה, אמר לה, שכולי, את יכולה לקחת גם אם אני מרגיש, אני לא מפחד מהכשפים שלך. לא מסתעיה מלתיך. לא תצליחי בחיים לעשות את הכשפים האלה. אין עוד מלבדו כתיב. קדוש ברוך הוא, אם הוא לא גזר... את לא תצליחי לעשות שום דבר. שואלת הגמרא, ואמר רבי יוחנן, למה נקרא שמן כשפים שמכחישים פמליה של מעלה? מכחישים פמליה של מעלה. כן, אומר רש"י, כשפים זה נוטריקון מכחישים פמליה של מעלה. מכחישים פמליה של מעלה. מכחישים פמיה מעלה. פמליה מעלה. מה הם מכחישים? שלא גזרו על אדם זה למות, והוא מת על ידי כשפים. אז רואים מכאן שכן יכול להיות אה, דבר כזה. מתרץ את הגמרא, שאני רבי חנינא דנפישא זכותי. רבי חנינא זה שונה, כי הזכויות שלו הן מרובים, ועליו באמת הכשפים לא יועילו, כי יש עליו שמירה מיוחדת. ואמר רבי חנינא, אין אדם נוקף. הכוונה, אה, מסביר רש"י, נוגף. הכוונה, מקבל מכה. אין אדם נוקף. אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים וגוזרים עליו מלמעלה שהוא יקבל את המכה הזאת באצבעו, שנאמר, מהשם מצדי גבר קוננו, וכתוב גם, ואדם מה יבין דרכו. אמר רבי אלעזר, דם ניקוף, כשיוצא לאדם דם מהמכה שהוא קיבל באצבע הגודל של הרגל, מרצה כדם עולה, מכפר עליו כאילו הוא הקריב עולה ו... זרקו את דמו על המזבח. אמר רבא, יש פה כמה הגבלות. מדובר פה בגודל ימין. מדובר באצבע הגודל של רגל ימין, שכשבן אדם מזיז את הרגל, הוא מזיז רגל ימין יותר בכוח. וכשמקבלים מכה, אז על ידי התזוזה הזאת, המכה היא יותר חזקה. ומדובר בניקוף שני. לפני שהמכה הקודמת נרפאה באותה אצבע, פתאום מקבל עוד פעם מכה באותה אצבע. מדובר, והוא דכאזי לדבר מצווה, כשבאדם הולך לדבר מצווה וזה קורה לו, אז באמת מרצה עליו המכה הזאת כמו עולה. אמרו עליו על רבי פנחס בן יאיר, שראינו שהוא לא רצה ליהנות מאחרים, מימיו לא בצע, לא בירך המוציא, על פרוסה שאינה שלו. ומיום שעמד על דעתו, לא נהנה אפילו מסעודת אביו. כל כך הוא ניזהר לא ליהנות משל אחרים. עד כאן, השיעור על דף ז'.